רוצה לשאול אותך שאלה מעניינת. אמרת שהקדוש ברוך הוא יצר את העולם, יצר את האדם ונתן לו תורה. ואחר כך אמרת שהוא עזר ליהודים לצאת ממצרים. ונתן ל-12 שבטים דרכים, וכשהגיע הצבא של פרעה, כולם טבעו. מה עם השואה? רגע, ואתה אומר שהרחמן הוא אדם טוב. הוא לא אדם בכלל. אבל אדם בחור טוב אתה מתכוון. לא, לא, דבר שאפשר לראות, אבל אתה אומר שזה, הוא מרחם על כל אחד ואחד. נכון. עכשיו, אני אשאל אותך שאלה, איך זה יכול להיות שבמלחמת העולם השנייה, כאשר הגרמנים לקחו ילדים ולקחו צדיקים וחלפו להם את הפאות ורצחו אותם, האם הרחמן בעצמו לא ריחם על כל האנשים האלה, לא אמר, יש ביניהם צדיקים, לפני שהוא רצה לשרוף את סדום ועמורה, הוא אמר, אין פה אף צדיק. שאלה יפה. ולכן אני באתי לשאול אותך את השאלה הזאת. תודה. עוד שאלה. בטח שיש עוד, אבל רק רגע, אחד אחד. לא, זו שאלה יותר מעניינת. אפילו פרעה קיבל מכה, אחרי מכה ונתנו לו רווח של שבוע. עוד שאלה היא מאין בן אדם שהוא לא דתי שהוא רוצה לחזור בתשובה מאין לו לדעת באמת שהנשמה עולה למעלה מאין ההוכחה הזאת האם חזרה פעם איזה נשמה ואמרה אני חזרתי והיה ככה וככה וככה עוד לא הוכח אף נשמה לא חזרה. מה השם שלך? שמי אבי. אבי או אברהם? אברהם. חזרת בתשובה. אברהם, שים לב. אני אגיד לך את האמת, אני לא דתי, שומר מסורת. רואים עליך. בטוח שרואים. אברהם, שים לב. אם אני עונה לך על שתי התשובות האלה, אתה מקבל עליך ערב עול מלכות שמיים? אמא. תראה, לשכנע אותי זה קשה. נכון, לכן אני מבקש תמורה. אני מכבד אותך שאתה עורך פה במונטריאל ואתה נותן הרצאה מעניינת ואני באתי לשמוע את ההרצאה שלך. האם כבודו יקבל על עצמו עול מלכות שמיים? אתה רוצה ממני תשובות ישירות וגם אני מבקש תשובה ישירה. דיירקטלי. אני אגיד לך אני בשלב זה רוצה לשמוע את התשובות. אני בשלב זה מעוניין לשמוע את תשובתך. עושים דיל או לא? בלי נדר. בלי נדר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גם אברהם בשאלתו נהייתה בדברו. ובכן אברהם בפרק כ"ח בספר דברים פרשת כי תבוא פרשת התוכחה מתוארת השואה לפרטי פרטים עד דק. זאת אומרת התורה אמרה לנו מראש שכך יהיו פני הדברים. למה? בוא אני אקריא לך קטע קטן, בגלל שאתה אמרת בלי נדר, אז אני אתאמץ יותר. בהתחלה יש ברכות, ואחר כך הקללות. בברכות והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמוע לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ ובאו עליך כל הברכות האלה וסיגוך כי תשמע בקול אדוני אלוהיך ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה ברוך פרי בטנך ופרי אדמתך ופרי בהמתך שגר ענפיך ועשתרות צונך ברוך תנאך ומשארתך, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. ייתן אדוני את אויביך קמים עליך ניגפים לפניך, בדרך אחד יצאו אליך ובשבעה דרכים ינוסו לפניך.
יצב השם איתך את הברכה באסמך ובכל משלח ידיך וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. יקימך השם לא לעם קדוש כאשר נשבע לך כי תשמור את מצוות השם אלוקיך והלכת בדרכיו. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה ואותירך השם לטובה בפרי בטנך ובפרי מהמתך ובפרי אדמתך על האדמה שנשבע השם לאבותיך לתת לך. יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים, לתת מטר ארצך בעיתו ולברך את כל מעשי ידיך, והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה, ונתנך השם לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות השם אלוקיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות, ולא תסור מכל הדברים אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ימין ושמאל ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. כל הברכות האלה מובטחות אם תשמע בקול השם אלוקיך כמו שהוא התכוון לטובתך, אתן לך ברכה עד בלי די. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, והיה אם לא תשמע בקול השם אלוקיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו, מסורתי זה לא מספיק, את כל מצוותיו וחוקותיו שאנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך, ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה, ארור תנאך ומשארתך, ארור פרי בטנך ופרי אדמתך, שגר אלפיך מעשתרות צונך, ארור אתה בבואיך וארור אתה בצאתך. ישלח השם בך את המערה, את המהומה ואת המגערת, בכל משלח ידך אשר תעשה, עד ישמדך ועד עבודך מהר, מפני רוע מעלליך אשר עזבתני. מספיק, אה? הקדוש ברוך הוא גם אומר מספיק למה שאנחנו עושים, ואנחנו לא מפסיקים, זה הבעיה. הלאה אומר, ידבק השם בך את הדבר עד קלותו אותך מעל האדמה אשר אתה בא שמה לרשתה. היו שקראו לברלין ירושלים, עד אשר אתה בא שמה לרשתה. יקחה השם בשחפת ובקדחת ובדלקת ובחרחור ובחרב ובשידפון ובירקון ורדפוך עד עובדיך. יתנך השם ניגף לפני אויביך, בדרך אחת תצא אליו ובשבעה דרכים תנוס לפניו, והיית לזעבה לכל ממלכות הארץ. זוועה כמו שנראתה בזמן השואה לא נראתה אלפי שנים. והייתה נבלתך למאכל לכל עוף השמיים ולבהמת הארץ ואין מחריד. אומות העולם ידעו מקיום השואה ולא התערבו. עד שנגמרה הגזרה היה ואין מחריד. אף אחד לא הלך לעשות את מה שצריך לעשות ועשו בסוף. יקחה השם בשחין מצרים ובתחורים ובגרה ובחרס אשר לא תוכל לרפא. יקחה השם בשגעון ובעברון ובתמהון לבב. זאת אומרת, אדם יהיה משוקע ממראה עיניו אשר יראה. אדם לא מאמין, צלם אלוקים נאבד לגמרי. והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה ולא תצליח את דרכיך, והיית אך עשוק וגזול כל הימים באין מושיע. אישה תארס ואיש אחר ישכבנה, בית תבנה ולא תשב בו, כרם תטע ולא תחללנו, שורך תבוע לעיניך ולא תאכל ממנו, חמורך גזול מלפניך ולא ישוב לך, צונך נתונות לאויביך ואין לך מושיע, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ועיניך רואות וחלות עליהם כל היום ואין לאל ידיך. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. יקחה השם בשחין רע על הברכיים, על השוקיים אשר לא תוכל לרפא מכף רגלך ועד קודקודיך. והיית לשמה למשל ולשנינה בכל העמים אשר ינהגך השם שמה. בנים ובנות תוליד ולא יהיו לך כי ילכו בשבי. וכך ממשיכה התורה ומעריכה, ובאו עליך כל הכללות האלה, ורדפוך והשיגוך. היו אנשים שהתחבאו מאחרי אותם גרמנים, והיטלר ימח שמו וזכרו אמר להם, לא, אתם לפני 3-4 דורות הייתם יהודים. זאת אומרת, הכללות רדפו והשיגו כל אחד מי שנגזר עליו באותה גזרה. כי לא שמעת בכל השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך, והיו בך לאות ולמופת ובזרעך עד עולם, יד ושם בכל העולם, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך
בשמחה ובטוב לבב ברוב קול. תקשיב טוב, לא שכתוב שרק תעבור עבירות החמורות שבתורה, אלא במקום שאתה תעבוד את הקדוש ברוך הוא שברא אותך לטובתך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל שנתן לך, אם לא עבדת אותו בשמחה וניצלת את הטובות שקיבלת לדברים אחרים שלא נצטווית עליהם, כתוב עבדת את אויביך אשר ישלחנו השם בך ברעב ובצמא ובערום ובחוסר כל, ונתן עול ברזל על צוואריך עד השמידו אותך. יישא השם עליך גוי מרחוק מקצה הארץ, כאשר ידעי הנשר, סמלם של ה-SS, גוי אשר לא תשמע לשונו, גוי עז פנים אשר לא יישא פנים לזקן, ונער לא יחון. וכאן כתובים עוד דברים קשים יותר, על אכילת בשר בנים ובנות מהרעב, במצור, במצוק שיציק האויב. וכן הנה, וכל זה כתוב בסוף, והשיב בך את כל מדווי מצרים אשר יגורת מפניהם ודבקו בך, גם כל חולי וכל מכה שלא כתוב בספר התורה הזאת, יעלם השם עליך עד ישמדך, התוצאות של המלחמה, ונשארתם במתי מעט, תחת אשר הייתם ככוכבי השמיים לרוב, כי לא שמעת בכל השם אלוקיך. והיה, כאשר סס השם עליכם להטיב אתכם, ולהרבות אתכם, כמו שאמר בברכות, כן יסיס השם עליכם להאביד אתכם ולהשמיד אתכם, ונסחתם מעל האדמה שתבא שמה לרשתה, והפיצך השם בכל העמים, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך, עץ ואבן, ובגויים הם לא תרגיע, ולא יהיה מנוח לכף רגליך, ונתן השם לך שם לב רגז, וחיליון עיניים ודאבון נפש, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם, ולא תאמין בחייך. בבוקר תאמר, מי יתן ערב? ובערב תאמר, מי יתן בוקר מפחד לבבך אשר תפחד, וממראה עיניך אשר תראה. וישיבך השם מצרים באוניות, מעפילים, בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותה, התמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות, ואין קונה. אלה דברי הברית אשר ציווה השם את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב. זה אנחנו רואים שכתוב מפורש כל הפרשה הזאת, בלי להיכנס לכל הפרטי פרטים. ועכשיו אני אראה לך דבר מדהים. בפרק למד א', בספר דברים, כתוב שם דבר לא יאומן. כידוע לכם שיש היום גילוי מדהים של קודים בתורה שמגלים דברים שהוסתרו על ידי כותב התורה בדרך מאוד מתוחכמת שאינה מאפשרת הסבר שהתורה הזאת נכתבה על ידי בשר ודם, כי אדם לא יכול לצפין בצופן קבוע בתורה דברים שעתידים להיות ולהתרחש, רק אם הוא יודע אותם מראש והם מוכרחים לקרות. ומי יודע מראש 3,300 שנה קדימה מה יהיה בדיוק ואיך תיקרה המלחמה ומה יהיה הפרטים שבה, וכן על זה הדרך. בקוד של 49-50 דילוגי האותיות בתורה מופיע פה בספר דברים פרק למד א', פסוקים תזן יוזן י"ח, תבדקו את זה בבית. ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, זה היה לפני 3,300 שנה, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ אשר הוא בא שמה בקרבו, בעזבני והפר את בריתי אשר קראתי איתו. בזמן השואה הגיעה ההתבוללות בגרמניה ל-60%. זאת אומרת שנגע האפיקורסות וההשכלה פסה בעם
לשיעורים מדהימים שעוד מעט ולא יישאר כלום. לצערנו הרב, היום מספר המתבוללים היהודים באמריקה גדול מזמן השואה. 75%. ובאירופה יותר. ואחרי השואה נספרנו כ-18 מיליון. היום אחרי 50 שנה אנחנו מונים 15 מיליון. איך זה יכול להיות? איפה הריבוי? ההתבוללות חותכת בעם היהודי בלי סוף. בחרפי בו ביום ההוא, ועזבתים וסתרתי פני מהם והיה לאכול, ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא הלא על כיין אלוקי בקרבי מצאוני הרעות האלה. שאלו איפה היה הקדוש ברוך הוא בשואה, ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה, כי פנה אל אלוהים אחרים. תקחו את ספר התורה מהפסוק תזן יוזן יתחת, אמרנו ביום הרשם אל משה, מהאות ה' של משה תספרו 49 אותיות, האות ה-50 שין, מהשין 49 אותיות, האות ה-50 וו, מהוו 49 אותיות, האות ה-50 א', מהא' 49 אותיות, האות ה-50 ה'. השואה נצפנה בתורה באותו הקשר לפני 3,300 שנה, ונקראה בשמה שעוד לא היה ידוע אז. בפסוק אחרי זה, פסוק יוטט, כתוב ועתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל סימה בפיהם, למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. זה עדות שהשירה הזאת התורה הקדושה נכתבה, והיא צופנת בתוכה את כל העתידות של העם היהודי. עכשיו לנו נראה שזה חוסר רחמנות. אם היו אותם יהודים שהיו בזמן השואה, המשכילים האחרים, אני אדבר תכף על הצדיקים והקטנים, אם היו ממשיכים לחיות, מזדהים עם הגרמנים, הולכים במלבושיהם, מדברים את שפתם, חיים את חייהם, והיו נפטרים באריכות ימים, לאן היו הולכים? לגהני גהנום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה שהבטיח בתורה קיים בהם, אבל מה התוצאה? הם מתו כהרוגי מלכות שיש להם שכר כרבי עקיבא וחבריו. במקום לגרום מערכת של גלגולים נוספת בלי סוף וייסורים נוראים בחיי נצח, לא לשנים ספורות, הקדוש ברוך הוא פשוט קרת את הנמק שהתפשט בעם ישראל. אדם שמתחיל אצלו נמק, אין ברירה, חייבים לכרות את העבר בשביל שלא ידביק את כל הגוף. אם לא היה קורט הקדוש ברוך הוא באותו מעמד את החלק שהחליט שהוא הבטוח שצריך להוריד, חס ושלום לא הייתה תקומה לשונאים של ישראל. ואתם יודעים, כשקורטים נמק פעמים צריך לקחת חלק מן החי על בטוח שיהיה. הצדיקים שהיו נתפסים גם בעוון, כי כתוב בשעה שיש גזרה מן השמיים ומידת הדין מתוחה, כשניתנת רשות למשחית אינו מבחין בין צדיק לרשע, כי ישראל ערבים זה לזה. אם נוסעים בספינה אחת, לכל אחד יש תא, אם אחד יחליט בתאו לעשות חור, כולם יתבעו. ויש מצוות הוכח תוכיח את עמיתך, ואם לא, תישא עליו חטא. אדם שלא מוכיח את חברו ויש ביכולתו, ולא הוכיחו, תעלם ממנו, הוא נתפס בעוון שלו גם.
ועוד הרבה חשבונות שלא אפרט כאן, אבל הכל נעשה בדין. וילדים קטנים, שהם לא ברי חיוב במצוות בכלל, על מה הם נדונו? אלה באו בגלגול כדי לתקן את עברם, כמו שהיום עובר נפטר במעי אמו, או שהיא מבצעת הפלה רחמנא ליצלן, או כאלה ילדים שבימינו סתם מתים מוות עריסה או מקרים אחרים, אסונות כאלה, הם לא סתם, אין סתם. אין מיטה בלי עוון. אין דבר כזה. הכל הולך עם חשבון מדוקדק, אבל לא תמיד על של עכשיו. כי ילד קטן עד גיל 13 לא חייב במצוות בכלל, אז על מה עונשין אותו? לא על עכשיו. על הגלגול הקודם שאמרנו שאם אדם לא חזר בתשובה והחליטו מן השמיים לתת לו אפשרות נוספת, פעמים שהוא בא רק לצורך התיקון הזה. ומביאים את אותו ילד להורים כאלה שגם על פי חשבונם הם ראויים לצער כזה. ואז נפרעים ממנו ומהם. אחרת זה לא יהיה צדק. לכן כתוב משפטי השם אמת צדקו יחדיו. לכן כתוב הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. שואלים חכמים, איזה שבח אתה אומר אין עוול? גם שופט בשר ודם לא עושה עוול, יש לו ספר חוקים, רוצח זה 25 שנה, הוא אמר 25 שנה. זה עוול? ככה כתוב. זה עוול. למה? הוא שולח את הרוצח ל-25 שנה, אבל באותה עת הוא גוזר על אשתו להיות אלמנה 25 שנה, ובניו יתומים 25 שנה. הקדוש ברוך הוא לא כך, אין עוול. אם יש אדם רשע שצריך למות על פי מעשיו, הקדוש ברוך הוא לא יוציא את דינו עד שיסתכל בכל הסובבים אותו, הקרובים אליו והאוהבים אותו, עד שכולם יהיו ראויים לרמת הצער לכשיתברר להם שהוא מת. אם יהיה אחד שלא ראוי שיצטער במיטתו, ימתין הקדוש ברוך הוא עד שאותו אחד יתחייב גם הוא במעשיו עד שיגיע להיות ראוי להצטער, ורק אז יחיל הקדוש ברוך הוא את עונשו על אותו רשע. לכן כתוב משפחה שמת למת תדאג כל המשפחה, חבורה שמת למת תדאג כל החבורה, עיר שמת למת תדאג כל העיר. מדובר במי שמת שלא בשעתו. למה? שאם היו מבני חבורה או בני משפחה או בני העיר כאלה צדיקים שאינם ראויים להצטער, הקדוש ברוך הוא היה ממתין, כי הוא לא עושה עוול. משמע שאם הוא נפטר ואתה מצטער, הדין חל גם עליך. וחוץ מזה, ידידי אברהם, את כל מידת הרחמים שאתה היום מכיר, זה רק מתנה אלוקית שנתן לך. אתה ואני ואנחנו חושבים שאנחנו רחמנים. אם הבן שלנו יתלכלך, מיד ננקה אותו. אם הוא נחבל, נחוס עליו מאוד. אם נראה את בן חברנו מתלכלך, נקרא לי אמו, בואי, איך את מפקירה אותו? מה זה לא ילד? למה אתה לא מטפל בו? זה שלי? זה לא שלי? שהיא תדאג לו, שהוא יבכה. איפה הרחמים? אצלנו מידת הרחמים מסויגת. לקרובים אלינו אנחנו יותר מרחמים, לרחוקים פחות. שומעים שבמדינה מסוימת היה אסון, וואי וואי וואי, זהו. זה מה שאתה יודע לעשות. זהו. אנחנו קיבלנו מיליגרם רחמים ופונים לבעל הרחמים ואומרים לו, איה רחמך? חברת חשמל. עשתה חשמל, תראו זה יופי, יש חשמל. אפשר לעשות מזוג. יש כוח,
אנרגיות. אבל היא אומרת, עם כל הטובות שענקתי לך, דיר בלק מן החשמל. חשמל גם מחשמל. אל תכניס את האצבע על השקע. אמנם זה מדגדג, אבל מתים מזה. והיא זהירה ועשתה זץ, סימן שלה, והתראות. בא אחד, רוצה שהיא דגדג אותו. והוא התפחם, נהיה פחם. חברת חשמל השמה. הקדוש ברוך הוא אמר, אם בחוקותיי תלכו, כל הברכות, פלורסנטים, אור, חשמל, הכל. אבל דיר בלק, אם בחוקותיי לא תלכו, תתפחם.